אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. הנשא שופט הארץ, אשב גמול על גאים. עד מתי רשעים אדוני, עד מתי רשעים יעלוזו? יביעו ידברו עתק, יתאמרו כל פועלי עוול. עמך אדוני ידכאו ונחלתך יענו. אלמנה וגר יהרוגו ויתומים ירצחו. ויאמרו לא יראה ולא יבין אלוהי יעקב. בינו בוערים בעם וכסילים מתי תשכילו. הנוטה אוזן הלא ישמע, אם יוצר עין הלא יביט. היוסר גויים הלא יוכיח, המלמד אדם דעת. אדוני יודע מחשבות אדם, כי המה עוול. אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו להשקיט לו מימי רע, עד ייקרא לרשע שחת. כי לא ייטוש אדוני עמו, ונחלתו לא יעזוב, כי עד צדק ישוב משפט, ואחריו כל ישרי לב. Thank you.